מורה טובה לכולם, כתבה ריקי זקן. יש לי מורה טובה לכולם, אין אצלה כזה דבר, אחד טוב ואחד פחות, כל לב מורתי יודעת לאחות. כי היא מורה טובה, תמיד היא מקשיבה לכל ילד וילדה, היא קרובה. מורתי מיוחדת, יש לה לב זהב, היא מסבירה היטב לכולם. אצלה אף אחד לא נותר מאחור, לכולם מורתי נותנת יד ובאה לעזור. ואף אם הייתי ילד מעט שובב, אף אם הפניתי גב, ואפילו אם היה זה בוקר קשה, לאט היא ניגשת את השקט מבקשת. יש לי מורה אלופה, תמיד את הרעש בשקט היא מחליפה. מזכירה לכל אחת ואחד שהיא ילדה מיוחדת והוא ילד מיוחד. מורתי טובה לכולם, בכיתה שלנו. כתבה ריקי זקן. בכיתה שלנו מדברים בנימוס, אנחנו לא ילדים קטנים, מזמן למדנו להקשיב בשקט אחד לשני. בכיתה שלנו לא צועקים, אנחנו לא מוכרים בשוק אפרסקים. אצלנו מקשיבים בסבלנות, מחכים. בכיתה שלנו לא מקללים, לא מזלזלים במילים. לכיתה שלנו יש כבוד, לא הולכים מכות. אצלנו כל אחד הוא גיבור, גיבור שעל הפה יודע לשמור. מי שיושב לידך. כתבה ריקי זקן. מי שיושב לידך הוא אדם כמוך. מי שיושב לידך לא טוב ממך, הוא לא חכם ממך, הוא לא יפה ממך.
נולדתם בדיוק אותו הדבר. נולדתם אדם נהדר. שניכם אוהבים שאוהבים אתכם. שניכם אוהבים שמקשיבים לכם. שניכם לא אוהבים שמפריעים לכם. מי שיושב לידך, לפעמים גם הוא חושש ממך. הוא רגיש כמוך. זקוק לבריאות, לשמחה, למזון ומנוחה. מי שיושב לידך לומד כל יום בדיוק כמוך משהו חדש על העולם. הוא שואל כמוך, מה זה להיות אדם? מי שיושב לידך הוא חבר, וגם הוא רוצה שהכל יהיה בסדר. מי שיושב לידך הוא אדם, כמוך. חבר אחד, מעט ריקי זקן. כל אחד צריך חבר שלא ישפוט אותו ויהיה פשוט רק חבר שלו. כל אחד צריך חבר שיבין אותו ברעש, בשקט ובין המילים. כל אחד צריך חבר לספר לו סודות כמוסים. והם יצחקו והם יבכו, יציירו וימחקו. חבר קטן שיהיה קרוב, חבר אחד שעליו יחשוב, אחד שיחכה לו שישוב, חבר אחד חשוב. כל אחד צריך חבר אחד אשר מכל החברים כולם יהיה חברו הטוב בעולם. איפה החיוך שלך? כתבה ריקי זקן. מה איתך? מה איתך? איפה החיוך שלך? בוא אראה כאן לכולם שגם לך יש חיוך מושלם. מה איתך? אל תחביא את החיוך שלך. שתף חיוך כל יום, אל תשכח. כי החיוך שלך בלתי נשכח, עד כדי כך החיוך שלך יפה כל כך.
שוטף חיוך כל יום. אל תשכח. אל תשמור את החיוך שלך רק לעצמך. מה איתך? כולם רוצים לראות אותך מחייך בשמחה. אז בוא נראה אותך, בוא נראה את החיוך שלך. מר שוטר, כתבה ריקי זקן. הנה מר שוטר, הגיע כה מהר להביא כאן את הסדר. והאם אתה חבר? האם אתה צריך שוטר? או שאתה יודע מתי זמן לשתוק ומתי לדבר. למר שוטר חבר, שוטר אחר, אשר עליו שומר. וגודלו כאפון ובאוזן הוא תמון, לרגע כזה או לרגע אחר, ללחוש מתי הזמן לשתוק, מתי לדבר. אז מה אתה אומר? האם אתה צריך שוטר או שתדע לבד להסתדר? אינך זקוק לשוטר כדי שיהיה פה סדר. אינך זקוק לשוטר כדי להיות בסדר. בלי שומר ובלי שוטר, אתה יכול להיות הטוב ביותר. אתה שייך, כתבה ריקי זקן. אתה שייך, גם אם אתה לא מרגיש כך, כל כך. אתה שייך. אתה חלק מעם, חלק ממשפחה. אתה חלק מכל מי שאוהב אותך. אתה תצא אל העולם, כי הוא קורא לך גם. גם לך קורא העולם לצאת החוצה, לבדוק מה חדש. האם קיץ? האם הסתיו? ואם הסתיו זה מה שקורה עכשיו, אז אני מאוהב. עלי שלכת אשר צנח, מתייבש סתם כך, לא ישוב לעולם. כי ישוב עלי חדש, נשר נינוח ונעים עם שירת הציפורים. תרגיש חופשי שייך להתבונן סתם כך, באביב ובחורף המבורך.
לעולם הגדול. אתה שייך. בחירות, כתבה ריקי זקן. ניצוץ של הבנה, פרי של חוכמה. אני בוחר באהבה, אני בוחר בנשיקה חביבה. להיות חופשי ומוגן, לחבק את כל ילדי הגן. אני בוחר בחבר, אני בוחר לחבק גם את האחר. חושב שהוא אחר, אולי האחר הוא אתה, הוא אני. כולנו אחרים, שונים אחד מהשני. כולנו אחרים, בוחרים בחיוך, לשיר שירים, בשפות מוכרות ובשפות זרות. שפת אם אחת, לאהבה בין כל השפות. בעולמנו הגדול, המסתובב, בגופנו הקטן, בתוך כל לב. ישנו אדם עם חלום, בוחר בשלום. השמחה היא ברכה, כתבה ריקי זקן. השמחה היא ברכה לי ולך. השמחה היא הצלחה. כך יום טוב בשתי ידיים, אוף אל השמיים, כי יש לך כנפיים. היום הגשמת חלום. אור עלה ונגמרה האפלה, והשמחה עולה עד השמיים, אוף. כי יש לך כנפיים. כך שמש ליום סוער, תזכור להתגבר, כך רוח לפזר, לשכחה, השמחה היא ברכה, לי ולך. יש לך כנפיים, היום הגשמת חלום.
כוחה של אהבה, כתבה ויקי זקן. יש כוח גדול מעלינו, כוח גדול משנינו. אף עם הרוח, נוקש עם הגשם, מרשרש בין עלי סתיו נושרים. מביא חיוך אל השמש, מצמיח פירות חדשים. יש כוח גדול משנינו, הנמצא על דל שפתנו. כוחה של מילה טובה. יש כוח גדול משנינו, הנמצא בתוכנו. כוחה של אהבה.